ממשלת ישראל הולכת להחזיר גופות של מחבלים, למרות שהיא הצהירה שהיא לא תעשה את זה. אתם יודעים למה? כי מדינת ישראל לא יודעת לנצח. אתם יודעים למה אנחנו לא יודעים לנצח? כי אנחנו לא מנצחים שם בהר הבית, אנחנו רואים שם את הפינה הדרומית של הר הבית. ברגע שוויתרנו שם, נכנענו לטרור הערבי, נכנענו לשקר הערבי שהארץ הזאת היא שלהם. לכן, את הנהגים של הרכבת הקלה, במקום לחסל את זורקי האבנים, נותנים להם משקפי מגן. זה הפתרונות של ממשלת ישראל. ושוב, אתם יודעים למה? כי אנחנו לא מנצחים שם בהר הבית. הכניעה שם בהר הבית היא כניעה בכל מקום אחר. האויב מבין שהוא יכול להכניע אותנו. מה בוגי אומר? אם אני לא אחזיר גופות של מחבלים, אז הם יחטפו חיילים. הם צריכים להבין שאם יפגעו בחייל שלנו, אנחנו מוחקים להם את הכפרים. הם יעברו לסוריה, הם יעברו לעזה. אבל במקום זה, מפקירים את הדר גולדין, מפקירים את אורון שאול, והחיילים שלנו, החללים שלנו, מופקרים שם בעזה, ואת הגופות שלהם מחזירים. למה? כי אנחנו לא מנצחים בהר הבית. בהר הבית ננצח.